בעצם מרגלית מוזס מספרת על מפגש עם הבעל לשעבר גדי מוזס ששוחרר שלשום. תגידי לה. שבוע טוב. יאללה, נתחיל. טוב, נתחיל ערב לזכרו של יוסף סגל. מה שנעשה ככה בלוז יהיה כזה, אנחנו נראה עכשיו שני שירים, אם אלעד יסכים יהיה שיר אחד, ואז אנחנו נשמע שיעור קצר של רועי, שואל לכם צפונה, שיעור ראשון שהוא מעביר, בקשיים רבים הוא הסכים להעביר. מה פתאום? ואחר כך יש לנו גם כן מצגת, נכון שרון בסוף? כן. עכשיו מצגת, ואז אנחנו נעשה איזשהו סבב, מי שרוצה להגיד. אני לא יש, גם שוב, מי שבכל גם ברונן, וכל מי ולספר כמה דברים שזה יהיה. אז אנחנו נתחיל קודם כולם מוזמנים לספר סיפורים וזיכרונות כי השיעור לא יהיה ארוך, נכון אמרנו שהשיעור לא יהיה ארוך של רועי, ושגם זה הרגע כל אחד גם ירצה לספר. אנחנו נתחיל בשני שירים עם יובל, ואולי אחר כך עם אלעד, אם הוא יסכים. אלעד, מה זה לא יסכים? לדין. אוקיי, בואו, מה אתה מתחבט? רגע, אתה רוצה? בואי נלמוד את השטף, אני לא יודע קצת. תבדוק אם שם ששומעים משהו. בסדר, בואי יובל, ואתה נתחיל לשיר. יכולי תגיד שומעים? שומעים, לא לחשוב. מישהו יסמן שם, הנה שומעים, לא שומעים אבל שומעים, אבל כדאי להקליט את כולם. רועי, שומעים! שומעים! לא שומעים? שומעים! כן, שומעים! שומעים! שומעים אותנו? שומעים! מה? כן, שומעים. שלום לכולם, תודה רבה שבאתם לכל. שמח לראות ככה את כל המשפחה ביחד. יש לנו הזדמנות ככה לראות שכל אחד נמצא בשלו. יש לו זמן ככה להתקבץ. השבת פרשת בו, מסופר לנו על מכת חושך. לכאורה מכת חושך היא המכה התשיעית. ושוב לנו בפסוקים, ויהי חושך אפלה בכל ארץ ישראל, איש את אחד, ולכל בני ישראל היו אור במושבותם. זאת אומרת, התורה מראה שיש לנו חושך,
בחושך אפלה. יש פרשנים שמסבירים שהאפלה זה ממש מין ערפל כזה שהיה ממש ניתן להרגיש ולמשש לחושך. לא סתם חושך יש בלילה. ובשלושה ימים הראשונים הם ממש לא יכולים לראות שום דבר, זה ממש חושך מוחלט, יש פרשנים שאומרים שבשלושה ימים הבאים הם לא יכולים לזוז במקומם, בגלל שזה היה חושך. מכות מצרים מסודרות מהקל אל הכבד, כן, ולכאורה ניתן לשאול כאילו חושך, בסדר? מכה קשה, לא נעים, אבל למה זה המכה התשיעית, שלכאורה היא כמעט המכה הכי קשה? אבל זה די מוזר, לא זאת חושך, אבל זה לא בהכרח יותר קשה מהמכות הקודמות שהיו. אז מאחורי מכת חושך יש הרבה מדרשים, והיא חשובה ונצרת לפני היציאה מארץ מצרים, שבני ישראל יצאו ממצרים, והיה חשוב שהמכה הזאת תגיע קצת לפני הסוף. אבל מעבר לכך החושך, אנחנו רואים שיש פה עניין קשה מאוד, שהמצרים מאוד סבלו בגלל החושך הזה. אז במשך 3 ימים אמרנו שהם לא יכולו לזוז במקומם בגלל החושך, והם שמעו את בני ישראל מסתובבים חופשי, ולקחו מבתיהם כל מיני כלים שעשו להם ליציאה ממצרים, אבל המצרים עצמם לא יכולו לעשות שום דבר בגלל החושך. בהמשך הפסוק רשום, לכל בני ישראל היה אור במשפותם. בזמן שיצאו ממצרים היה חושך, אבל בבני ישראל יש לעומת זאת אור גדול. אפשר בטח לדמיין, כאילו, אתה נמצא בחושך קשה, לידך יש אנשים שהם שמחים ומסתובבים חופשי ואין להם מה לעשות גם בזה. אז שם אנחנו באמת הביאו דברים חיצוניים, ואנחנו רואים שהחושך הזה, אפשר להגיד שזה לא משהו חושך פיזי, זה לא אתה רואה חושך ויש אור, אלא אולי זה היה משהו שיותר רוחני, משהו שבאמת פגע להם בנפש, הם היו יותר מדוכאים, יותר עצובים בגלל זה, ולעומת המכות הקודמות שהם דברים יותר מוחשיים, אבל פה יש רגש שנכנס לתוך המצרים, ומדכא אותם גם מבפנים. אז גם אצלנו בחיים אנחנו יכולים לבחור האם אנחנו שמים את החושך בחיים שלנו, את האור. יש אנשים שיש להם שפע ויש להם פרנסה ומשפחה טובה, אבל בתוך תוכם הם מרגישים ריקנים, מרגישים שאין להם משמעות בחיים האלה. החושך והאור לא מבטאים בהכרח מצב פיזי בלבד, כמו שאמרנו, אלא זה ממש אדם שהוא עצוב בתוכו, זה גם משפיע לו על הפעולות שהוא עושה, בתוך תוכו הוא מרגיש לא טוב, הוא מרגיש שאין לו משמעות, שיש לו ריקנות. אז גם הפעולות שלו לכאורה הן יותר מדוכאות. בספר עבודת הנפש והמידות של הרב ראובן ששון, הוא אומר שם שלאדם יש גוף ונפש. בתוך כל השכבות בנפש יש לאדם גרעין פנימי עמוק עמוק בתוכו, של כל השכבות בעצם, כל השכבות החיצוניות שלו הם בעצם תאוות ומעשים רעים שהוא עושה. אבל אם הוא יקלב את כל השכבות האלה, בסוף הוא יגיע לתור הפנימי שבתוכו. זה כמו בעצם פרי מתוק, שפרי מתוק עם קליפות, שבשביל להגיע לפרי המתוק הזה, בשביל להגיע לתור הזה, צריך לקלף את הקליפות בשביל להגיע אליהם. ובאמת המטרה של האדם היא לראות ולגלות את התור הזה, להסיר את כל השכבות החיצוניות שיש לו, את כל המעשים לכאורה הרעים שהוא עושה. להבין שבכל המעשים האלה יש לתוכם משהו טוב, עם כל הכאב והקושי שיש לנו בחיים. בסוף בתוך תוכך יש משהו טוב, יש את הרצון לעשות משהו טוב. והטוב הזה, הגרעין הפנימי של האדם הוא טוב אלוקי, שהשם נתן לכל אדם חלק. הטוב הזה זה משהו שהשם הביא שבעצם חלק מהאור הגדול הזה שיש להשם. אז שוב, הטוב הפנימי הזה זה הטבע של האדם, האדם שעושה מעשה רע, הוא מרגיש בעצמו שזה לא חלק מהטבע שלו, הוא רוצה לחזור לטבע הפנימי שבתוכו. האדם מגלה את הטוב הזה, הוא מקלב את השכבות החיצוניות על ידי לימוד התורה. בעצם התורה, השם הביא לנו את התורה הקדושה שהיא מאירה את עינינו, ולא נהיה עיוורים בהפעלה כמו שהיו המצרים שהם היו בחושך מוחלט, ולא ראו את הטוב כמו שהיו בני ישראל באותו זמן. התורה היא בעצם דרך החיים של האדם, היא מראה איך לגלות את הטוב, היא הפועלת, היא גורמת לאדם לעשות מעשים טובים שימצאו את הטוב בתוכו. ואדם שחי בתודעה כזאת, שבכל דבר יש טוב בחיים, יש אור בכל קצה של חושך, יש טוב, הוא שמח, הוא מבין שגם אם הוא נפל ויש לו מטרה שהוא כיוון אליה, גם יש איזה משהו שקרה לו והוא לא בבאסה, כי הוא מבין שיש טוב בתוך כל הדברים האלה. לעומת זאת אדם שמבין שיש לי יום טוב ויש לי יום רע,
אז לכאורה יכול לצאת מצב שהוא בבאסה, כי הוא נופל והוא לא רואה דרך לצאת מזה. אז באמת התורה היא אמצעי הורדת הקליפות והתאוות בשביל להגיע לתורה הפנימית שבתוכנו. וכאשר אנחנו מכניסים את התורה הקדושה לחיינו, אנחנו משיגים מטרות, מתקדמים, מבינים שגם אם אנחנו נופלים, אנחנו תמיד נהיה בעלייה, כי יש בתוכנו טוב, שגנוז בנו, אנחנו רק צריכים לגלות את הטוב הזה. אז כמו שהמצרים היו בחושך בהפלה, לעומת זאת בני ישראל ראו את הטוב שבדבר. בעזרת השם שנזכה לראות את הטוב שיש בכל דבר, ולהבין שגם אם יש דברים שקשים לנו, זה הכל, בתוכם יש טוב פנימי, שזה לא מפיל אותנו, כי זה הכל דרך למעלה, זה הדרך לעלות. שנזכה. רונן, אמיר אומר שיש לך איזה טלפון פתוח. כל המחיר מציבים, לא, נכון. לא. מה? אני... נתחיל בדור הצעיר יותר. אני רוצה להתחיל עם הצעירים, אז אני מוכנה לדבר. תגידו שאתה רוצה את הצעירים. יאללה, אז נועם נותן לך את הכבוד. שאלות מראש. זה רואה שזה מכוון לאמא. מה? שמכוון אלייך המצלמה. מצוין. מה מצוין? תסתכלו. מה, לא מכוון? אתם רואים שם? עכשיו רוצים לעשות כמה דברי תורה ואז להגיד לדברים אישיים, כי סתם דברים אישיים, אני לא מנסה לעשות סדר כזה, שקצת נסיים את דברי תורה ואז דברים אישיים נראה לי. זה לא כללי, אוקיי. קודם כל ערב טוב לכולם, ושבוע טוב, כמה טוב שאנחנו פה. כן, התכנסנו לציין 16 שנה מאז שיוסי איננו. יוסי שמוכר לכולנו, חוץ מאלה שלא זכו, שלא זכו אותם. ובשביל זה אנחנו פה. בפרשת השבוע, מה הוא אומר לנו? הקדוש ברוך הוא, הגעת לבניך, נכון? אז זה התפקיד שלנו, לספר. ואם אנחנו נספר, כולם ידעו. אסף למשל לא הכיר את סבא יוסי, אבל יש לו כזה סיפור הדוק איתו, אחד כמעט חופף אחד על השני, שאנחנו צריכים לספר לו כמה שיותר. זאת המטרה של הפגישה שלנו היום, לדעתי. חשוב לספר כל מה שאנחנו, כל אחד מה שיש לו, איזה זיכרון, איזה סיפור, איזה שיעור שלמד ממנו. זה המקום וזה הזמן, ואני חושבת שאנחנו צריכים לא להפסיק לספר כדי שנזכור. המטרה שלנו זה לדעת ולא לשכוח. אנחנו לומדים על החשיבות של העברת המורשת והזיכרונות מדור לדור. יוסי זיכרונו לברכה היה מופת למצווה. כניצול שואה, שבר את צבאות השואה בגיל מאוד צעיר, מגיל שנה עד גיל 5, בעיר יאסי שברומניה. וכמו שאביו ניצל בנס מקרונות המוות, הוא נשא עמו סיפור של גבורה ותקווה. את הידע העצום שלו ביהדות, תנ"ך, ספרות, היסטוריה, רכש יוסי בלימודיו בתואר שני באוניברסיטת ירושלים. את הידע האינסופי שלו לא שמר לעצמו, אלא העביר בנדיבות לכל תלמידיו, בארץ ובחוץ לארץ. בשנה 1977 גרנו שנה בדרום אפריקה,
ושם הוא שימש כראש המחלקה לעברית באוניברסיטת דרבן. הוא הכין סטודנטים לתואר ראשון ושני במדעי היהדות. בארץ יוסי שימש כמורה מסור ואהוב, הכין דורות של תלמידים לבגרות בבית הספר הטכני של חיל האוויר. הוא הכין אותם לבגרות לא רק במובן הלימודי של המילה, אלא במובן העמוק של המילה בגרות. ממש הוא היה מספר שהתלמידים היו אומרים אחרי הבחינה, המורה, איך ידעת שאלה יהיו השאלות? ממש ככה. תלמידיו ברבים זוכרים אותו כמורה נערץ ומוערך, שידע להעביר ידע בדרך מיוחדת במינה. אני זוכרת ורונן שיהיה, ואני זוכר יותר טוב שנסענו פעם לחוף הים, וכדרכו יוסי אהב לטוס קצת, היה לו קצת כנפיים של טייס. פתאום עוצר אותו שוטר, אז היו שוטרים בכביש והיו עוצרים אותו. אדוני, רישיונות. יוסי מסתכל עליו, אתה למדת בטכני, נכון? המורה סגל, בטח, סע. זוכר? תקש. אני צריך להתקש. שהוא אומר, אני בכלל לא זוכר. לא, שאלתי אותה, אתה באמת זוכר? לא, אבל יש סיכוי טוב שאתה מה יכול להיות? תשובה. אולי קצת את הרקע, היום הצעירים לא מכירים את זה, אבל בעצם כל הקונספט של מה שהיה אז בסארים, נכון? בעיקר התלמידים שהיו בסארים וכל מיני כאלה, שזה חבר'ה שהגיעו לצבא, ורובם הגיעו בעיירות פיתוח ומקומות כאלה, שהם לא עשו בגרות, הם כאילו הגיעו ישר לצבא, כנראה שהם עבדו בשביל לפרנס את המשפחה שלהם וכו'. ואז התחיל פרויקט בזמן הרמטכ"ל רפול, חייל איתן, שמה שנקרא תיכון צה"ל. בעצם הוא החליט שצה"ל, צבא העם, ושחיילים צריכים לצאת עם בגרות מהצבא. וכאילו שכולם שאלו אותו מה הקשר, הוא אומר לא, חלק מהתפקיד של הצבא זה לעזור לאנשים לבנות את החיים שלהם. ואבא בעצם היה חלק מהמערך הזה של לקחת חבר'ה שלא שפר גורלם ולא הצליחו להגיע לתיכון או שלא סיימו אותו. ולעזור להם לעשות בגרות, והיו שם אנשים בני 30-40 שהיו עושים בגרות. וזה היה המומחיות שלו, כי הוא גר לפני זה לימד בית ספר פרטי בגבע, אנשים מבוגרים, אז היה משמעות של בית ספר ערב, אנשים היו עובדים בבוקר, עושים בגרות בערב, עולם אחר. אז בגלל זה, באמת צבא אלפי תלמידים מכל מיני מגזרים וכל מיני מקומות, והרבה שקשור לכוחות הביטחון, והיו גם שוטרים חברים, וכאלה שהיו בסארים והלכו לזה, ובאמת אני תמיד הייתי כאילו בתור ילד בשוק, בכל מקום מכירים אותו, בכל מקום מזהים אותו, זה כאילו זה סוג של דורות כאלה של זה, אז זה בהחלט היה אחד הדברים. כן, פשוט ציטטתי, סליחה על הדברים. זה רק מוסיף. כן. כן, אז נוסף לזה שהוא לימד בבית ספר הטכני, הוא עשה איפה שאפשר היה מקום לפרנסה, שם הוא היה נמצא. הוא לימד בכל המוסדות האפשריים, אוניברסיטה פתוחה, הוא לימד. היו מגיעים הביתה ממ"נים, חבילות של ממ"נים. עד שהיה יושב ובודק אותם, זה היה חדר שלם, רק בקיץ הוא היה בודק בחינות בגרות. היה חודש, כל זה כדי לעזור לילדים שגידלנו, מתוך מחשבה של לתת להם כמה שיותר, להעמיד אותם על הרגליים, קודם כל שירכשו מקצוע טוב, ושיוכלו להסתדר בחיים, זו הייתה המטרה כל הזמן, זאת הייתה המטרה שלו. אני אעשה הכל,
כדי שהילדים יצליחו בחיים. וברוך השם, הוא עשה את זה. כן, הוא ממש עשה את זה. בימיו, זה מה שאני רציתי אני חיכיתי שאתה זוכר, שבימיו האחרונים ישב עם נועם ועזר לו לכתוב את עבודת השורשים שלו בתיכון. איזה תיכון, כיתה ג'. הוא היה מאושפז במעלה אדומים במוסד שמה, ונועם בא, ואני זוכרת בדיוק, אני זוכרת את התמונה, הוא על כיסא גלגלים, ואתה יושב לידו, ואתה כותב. מה הוא אמר לך? אני לא יודעת. אני מאוד אשמח שתספר לנו קצת מה הוא אמר. אבל כן, ולפני שאני אסיים, יוסי היה סנדק של נועם ישראל. זה אתה יודע? שהוא היה סנדק שלך? וגם של יובל מנחם. יובל מנחם, הוא גם היה סנדק שלך. הוא היה מה זה גאה בזה. הוא כל כך התלהב. שוויץ, היה משוויץ עם זה, זה לא היה מובן מאליו. הוא היה סנדק ואת היית זמרת. וואו. אבל את יודעת למה? תשאלי אותי שאלה קטנה וכבר יש לי סיפור. מה שרציתי לסיפור. כסיכום, אני רוצה להגיד שהזיכרון הוא גשר המחבר בין העבר וההווה, בין הדורות שהיו לדורות שיבואו. בכל פעם שאנחנו מספרים על מעשיו הטובים ועל אהבתו למשפחה, על המסירות ועל מסירותו להוראה ועל החוכמה הרבה שהייתה בו, אנחנו מוסיפים עוד מטבח להמשך הדורות ולזיכרון שאנחנו צריכים לשמור עמוק עמוק בליבנו. אמן, ומה שרציתי להגיד לעדי, מה שאלת? למה שאלת? למה שאלתי בברית? פשוט מאוד. יומיים לפני הלידה של הזוג היפה הזה, יאלה ונועם, מירב הולכת לאולטרסאונד, ואחרי האולטרסאונד מצלצלת אליי, רותי, אל תשאלי. התוצאה היא, הילדה התפתחה יפה, אבל הילד לא התפתח. לא, בגלל זה יותר טוב, היא מתפתחת על חשבונו. היא כאילו במשקל תקין והוא חצי בערך. ואני השתגעתי, אמרתי, מה אנחנו עושים? יש לנו בבית ילדה בת 2.5, מגיעה עוד ילדה מפותחת. ועוד ילד שבטח יהיה בפגיע, מה נעשה? מה אני יכולה לעשות? אבל אני לא יכולה לעשות כלום. פתאום נזכרתי שמישהו אמר לי שאם אתה קורא את כל ספר התהילים בלי הפסקה, ואחר כך אתה מבקש משהו, זה היה 4 לפנות בוקר, לקחתי את ספר התהילים והתחלתי לקרוא. יוסי היה למעלה, אני הייתי למטה בחדר. קראתי, סיימתי בשעה 8 ומשהו בבוקר. איך שאני, אבל באמת, איך שסיימתי, מירב מצלצלת. רותי, עשיתי עכשיו עוד אצל מומחה, שניהם בסדר גמור. אותה. ונולדו שניהם מעל 3 קילו. בלידה טבעית. אז עכשיו אני שואלת אתכם, זאת הייתה סיבה מספקת כדי שבברית שלו אני אגיד תודה על כל מה שנתת לי? גם שאני לא יודעת לשיר, אבל זה בא מבפנים. לקחתי את אבא של מירב את משה, אמרתי לו בוא, אנחנו שרים שניהם. למה? הוא שמר ומגיעה. אז שנינו שרנו,
זה בא מהלב. זה בא מהלב. תודה. טוב, תעבור לנועם. נעבור לנועם. טוב, נעבור לנועם. אני רוצה תגיד לה, תזמין אותה. לא, הכל בסדר. על העבודה בכיתה ג' ואני חושבת שזה... מה שאתה זוכר, מהעבודה, אז גם בסדר. לדי, מה נשמח? מים או מים? שומעת מירב, מה הדברים שאני בדיוק חשבתי היום על סבא יוסי, שהוא לא יצא לי את המחשבה הבהירה הזאת עד היום, וזכינו היום באמת ששתי הזוגות היו איתנו שבת פעם ראשונה, שזה כיף גדול. וחשבתי על זה שסבא יוסי באמת זכה, שכל הנכדים שלו באמת ממשיכים בדרכו, ובמיוחד, אחד הדברים אני חושב שהיום חשבתי על זה, על אבא שמצד אחד הוא היה, תודה רבה, הוא היה מאוד אינטליגנטי, כמו שאתם הבנתם, בין לניצולי שואה, ניצול שואה שהגיעו לארץ בחוסר כל בשנות ה-50, גרו במעברות, והגיע למה שהרבה בדורו לא בקלות הגיעו בתהליך הזה. הגיע ללמוד בירושלים, באוניברסיטה העברית, למד תואר ראשון, 2 תארים ראשונים נדמה לי, תואר שני, קיבל השכלה מאוד, היה איש ספר, ואני זוכר מצוין ליטרלי את הספרים שלו, אני ישנתי, החדר שלי היה חדר העבודה של אבא, והיה קיר שלם עם ספרייה מהרצפה עד התקרה, מי שזוכר את הספריות של פעם, שלא היה תקציב לספריות רציניות, היו כאלה עמודים שאתה שם עליהם מדפים, עמודים שמחזיקים אותם ככה. עכשיו היו שם ספרים עבי כרס, מי שמכיר קוקה-קולה ש"ס, ואנציקלופדיה תלמודית, וכתבי שייקספיר, מי שמכיר את הכרכים האדומים הגדולים האלה, ספרים עבי כרס, הוא קרא את כולם. אבל איך אני מכיר את זה טוב? כי בקיץ של 1988, משהו, לא זוכר בדיוק, אני בחופש הגדול שוכב במיטה, והייתה רעידת האדמה הגדולה בחיפה, מי שזוכר, וכל הספרים נפלו לי על הראש. אז אבא בהחלט היה איש ספר, הוא גם כתב ספרים. הוא כתב גם ערכים עכשיו זה מסביר כמה דברים. כתב ערכים כן, אז יש אנציקלופדיה באנגלית, נקראת אנציקלופדיה יודאיקה, שיש שם ערכים, מי ששם לב, בדרך כלל נשיא המדינה וראש הממשלה כשהם מצטלמים במשרד שלהם מאחורה, יש את אנציקלופדיית יודאיקה, זה אחד האייקונים פה, אנציקלופדיה עברית, אז זה נחשב כאילו, אז הוא כתב שם 2 ערכים, אחד על הראש ואחד על הריף נדמה לי. אבל מה שאני רציתי להגיד שהתובנה שלי הייתה, אבא היה, כמו שאמא אמרה, ידען, אהב ללמוד תורה, וזה מה שאני שמח לראות אצל הנכדים שלו שאוהבים תורה, אבל אצל אבא זה היה ממקום שהיום קשה לצפות אותו, לצפות שיגיע לזה, כי הוא לא למד אף פעם בישיבה. שוב, בהתגלגלות החיים, הוא למד אחר כך זה נהיה ישיבה תיכונית כשאני למדתי יבנה בחיפה, אבל הוא למד בעצם בתיכון, זה היה תיכון דתי. אומנם היה שם מנהל תיכון מאוד מאוד רציני שהכניס בו
ובהם אהבה לתלמוד וכולי, אבל זה היה, לא היה לו את הלימודים הישיבתיים, אבל עדיין הוא היה מסוגל להעביר שיעורים ברמה שהרבה רבנים בעיון לא מסוגלים להעביר אותם, ובאמת אתה ראית כמה שהוא אהב את לימוד התורה, והיה לומד עם חברותות, ונפגשנו בדיוק בשבת 7 ברכות עם הדוד של מירב, שביחד בעצם עימה והם התחילו לימוד דף יומי, שקיים היום כמה 20 שנה, אני חושב שכבר מחזורים של דף יומי בקהילה שלהם בשינקין. וכל זה כשהוא לא היה, אף פעם לא היה אישי ובוחר. אצלנו היינו בקהילה, גדלנו בקהילה שלא היה שם רב רשמי, אבל אבא הוא היה הרב הבלתי רשמי, כי תמיד ידעו שכשיש איזשהו אירוע, אז מי שידבר זה יוסי סגל, ויש בר מצווה, יש חתונה, היה צריך לברך מישהו, היה כמובן ידע לדבר ולמשוך את הקהל. ואני חושב שזה זכות מאוד גדולה בשבילו, שבאמת הילדים שלו והנכדים, והיום גם אני לא יודע אם יש לשם נכדים חתנים, אבל החתנים ברמת הנכדים הם באמת אוהבים תורה ומתחברים לתורה, וזו רק היה הקדמה לנועם, משתף אותם כמה הוא היה אוהב את התורה. כמה הוא היה אוהב את שירה ואת פארו. תלמידו האחרון. אני אגיד נקודה שנתתי השבוע, כפרשת שבוע שקשה מה שקורה השבוע סתם לספור, אלא קצת נקודה ש... דבר יותר בקוד שישמעו בזום. שומעים בזום? אותך שם עוד נסעה לי לשמוע. רואים אותו? ילדי. עכשיו קוראים מה? קוראים לפרשת שבוע ליציאת מצרים ועשרת המכות. צריך לשמוע שניים. רואים יציאת מצרים ועשרת המכות, באמת מכה אחרי מכה, רואים ניסים נפלאות, רואים מופתים, איך משלב לשלב אתה רואה איך יד השם מתעצמת, ואיזה גבורה, ואיזה עוצמות, ואיזה יופי, איזה ניסים נפלאות. אתה רואה עצמך בתכלס, היה מכת דם, מטורפת, כולם מצרים דם חוץ לעם ישראל, כולם שותו מים והם שותים לדם, מטורף איזה. אבל שנייה אחרי זה, אחרי כמה נגמר הדם, הוא אומר די, בבקשה, תפסיקו את הדם, מה הוא שעושה? טוב, בוא עושה איזושהי עסקה ומפסיק את הדם. מכת צפרדעים, מכה מטורפת, לא מקשיב להם, כמובן ברור לא שייך לעם ישראל, ויאללה, ניתן לנו מאוד מכה. מכת צפרדעים מטורפת, מכה מטורפת וזה. פרעה אומר די, בוא נעשה איזושהי עסקה, ומשא ומתן, בוא נדבר, ונפסיק את המכה. הוא הולך אפילו בפרקת צפרדעים, זה המכה שעליה ממש כתוב, שהוא הולך ומבקש, מתפלל את דבר הצפרדעים. ממש מבקש, מתפלל בן ברוך הוא, בבקשה תציל את המצרים מהצפרדעים, כאילו. מה זה הדבר הזה? תן להם מכה אחת, אנחנו שמחים לזה שיש 10 מכות, לא צריך 10 מכות, זה שלילי כאילו. עד צריך פעם אחת, לתת להם בראש, עד שהם יקמו וישחררו אותנו מהעבדות, מה? זה לא אידיאלי 10 מכות, זה לא אידיאלי של המשחק הזה. אתה אומר לעצמך כאילו, שרבנו עומד כאילו, עם ישראל משועבד, מת כבר לצאת החופשי, קבלים חוטפים בראש הצפרדעים, עם ישראל סוף סוף קצת עולה עם חזרה, ומה הוא עושה? מה בעצם משה רבינו עושה? מקבל החלטה לעשות עסקאות עם האויב, משא ומתן, ובעצם הוא מפסיק. אני בטוח שיום אחרי שהפסיק מכת צפרדעים, משל הולכת לבית, וכמויות של מפגינים, וככה כתבנו את כולנו באנו. מה אתה עושה? מה אתה עושה עסקאות? מה אתה מוכר? סוף יש לנו קצת משהו חיובי? מה אתה מבטא את הדבר הזה? אנחנו מתרגלים משהו שזה מעולה, צפרדעים, ואז על הקינים, ואז הרוב, זה רצת כזה. מה זה רצת? כאילו, מה אתה מנהיג שלנו? בוא נמשיך עד שזה באמת, זה כאילו, זה מייאש כאילו, מה, מי שלי ככה, זה כמה הולך. אז נראה לי שזה מאוד אקטואלי, כמובן, הבנתם לאן מכוון. אתה אומר לעצמך אחרי 1.5 שנה של מלחמה, מסירות נפש מטורפת של עם ישראל, וכל הממדים וכל התחומים. אתה עומד כאילו, ואז מגיע איזושהי עסקה שיש חולקים, מפתח פוליטיקה, יש הסכימים, יש חולקים. אבל כאילו,
המצב לא שלם, זאת אומרת, ככה רצינו לסיים את השנה וחצי הזאת, נראה לי מכל הצדדים, ככה זה אמור להיראות, זה מה שאנחנו רוצים מהמנהיגים שלנו, ככה זה, בואו נצא ממלחמת, בואו נהפוך, בואו נשרוף את המדינה, איזה ייאוש, בואו נצא לברלין, לא יודע, כאילו, בואו נשרוף את המועדון, זה מייאש, מתסכל, אני חושב בימים האחרונים, גם לא מייאש, אבל זה מבאס, זה עצוב, שזה המצב שאנחנו נמצאים בו. מה יהיה הלאה, מה יהיה כאילו... אבל בסוף ישראל ניגע למצרים, וזה לא איזשהו אירוע היסטורי שהיה, אנחנו מחכים אותו לפסח, ומאז עם ישראל עבר עוד הרבה דברים בדרך, עם ישראל ניגע למצרים, עם ישראל ניגע בהרבה דברים בדרך, זה נקודת אור שאני חושב שיושבת לי בסוף אחרי שחרר הדברים האלה, כנראה שגם מהמצרים הקטן שאנחנו נמצאים כאן, מאוד קטן ביחס לכל ההיסטוריה שאנחנו נמצאים טובה, גם את זה אנחנו נעבור, גם את זה אנחנו נשרוד, ועוד נשרוד נצא מנצחים ונכריע, זה יכול הרבה דברים בדרך קשים, אבל בסוף עם ישראל מנצח, בסוף עם ישראל מביא בשורה לעולם, עם ישראל מביא התקדמות לעולם, וזה יגיע, אולי אנחנו במיקרוסקופ הקטן שלנו לא מצליחים לראות תמונה רחבה וגדולה של אבל בסוף, אולי זה עוד מכת צפרדעים לך בדרך עוד כמה, אתה יודע, אולי ביטפרים, משהו לך בדרך לעוד איזה כמה הכל שיכול להגיע ברמת הכמה שנים, יכול שזה בדורות, בעשורים הקרובים, אולי אפילו קצת יותר מזה, אבל עם ישראל בסוף הוא תהליך ארוך ונצחי שמתחיל עוד במצרים, יש עוד כנראה דרך צורה להביא שלא יניח את הרוח ולא ישאיר אותנו כאן. אז סתם מחשבות שעלו לי השבוע, גם בתוך הפרשה וגם על המצב. עכשיו סבא יוסף אמרו שבאמת אני זכיתי בשביל את הסיטואציה, אני הייתי בכיתה ג' שסבא יוסף נפטר, הייתי הנכדים מהשכבת גיל הבוגרת של הנכדים, באמת יצא לי יחסית בשנים האחרונות יותר להיות קרוב אליו, בתרסיפות, וממש העבודה זה היה כזה פסגה, כי ממש כאילו בשלב של השנה שיוצאים את העבודות של ראשים, אחרי אני עושה עשה בישראל, אבא שלו, שאני קורא שמו, באמת חקרתי ולמדתי קצת על יהדות יאסי ורומניה וזה, והשיא היה שאני בא ונסענו אליו למעלה אדומים שספרו הזכירה, שהוא היה שמה, וישבתי איתו יום שלם, הוצאנו אותו מהמקום שהיה בו, כדי לאכול, וישב וסיפר את כל הסיפור. האמת שאני לא באמת זוכר את כל הפרטים, הסיפורים מה היה בשיחה, לא זוכר את הפרטים, לא זוכר, כלי הייתי בסוף ילד קטן בכיתה ג' זה היה נראה לי גדול, אבל עכשיו אני מאמין שזה היה כזה גדול, עבר בזה מהר. אבל אני כן זוכר שאת סבתא בדסקת הדרזאית, לפני שאמרתי את זה, את הרצון להעביר הלאה. ממש שמח בזה שאני רוצה לעשות עבודה על אבא שלו, ורצה להעביר הלאה את הסיפור, ורצה לספר, ממש זה היה שעות, כי הוא לא הרגיש טוב, זה היה ממש קרה לסוף, זה היה, לא זוכר בדיוק באיזה חודש בשנה זה היה, אבל נפטר בשבט, העבודות בדרך כלל במשרד שלנו, ממש בשתיקה כזאת, רצה לספר, זה היה שעות ארוכות, אני אמרתי שעות לפני שאת העבודה הכתובה לא מצאתי, אבל ניסיתי לחפש את הוידאו, כי אבא ממש צילם את האירוע, תיעד אותו, ישבנו בראיון, היה סרטון ארוך, ישבתי כזה והתקדמתי, ממש ישב וסיפר בעוד פרטים ועוד, זה היה לו ממש חשוב לספר לנו, להעביר הלאה, ואני שמח לזה שאנחנו מתעסקים בזה. באמת, זה כן נקודה שעד היום, אני זוכר את החוויה, אני לא זוכר את הפרטים, את הסיפורים, אני זוכר את החוויה, אני זוכר את הרצון שזה יקרה. ועוד נקודה שמלווה אותי גם, עוד נקודה אחת שמלווה אותי גם במקרה בתקופה הזאת בחיים, אבל שאני מנסה להיזכר בסבא יוסף, בעיקר גם מהסיפורים שתראו אותי ומהדברים שאמא מתחילה לנו, זה יותר מוחשי, כי אנחנו קוראים לזה יום יום, מתחילה ממה שהיה בבית הזה של סבא סבתא, הזכרתי את זה גם, את הנקודה שבכל מקום שהיה לפרנסה הוא היה שם. בסוף אותי אמר לי כמה פעמים שאני כזה, מי שמכיר אותי יודע שאני גם תעשו כל מיני דברים, והייתי כזה תמיד לך, וזה שמת אותי, אתה אומר לי, היית צריך להגיד סבא יוסי, היית נסתובב גם ביחד, זה רציתי להראות כמה הוא היה גייס. והוא בנועם. כמה הוא היה גאה בנועם. זה וואו. כן, זה נכון. סתם בדיוק עכשיו השתחררתי מהצבא לפני כמה שבועות, וכזה מין תקופה חדשה בחיים, ואיך מתקיימים, אני מנהל נשוי. גם מתחיל קצת לחזור לכל מיני שבצבא אתה לא כל כך מתעסק בהם. מה לעשות, איפה להשקיע את הכסף, לקנות בית, כאילו דברים שהיה לכם לא באמת לא התעסקתי בהם.
זהו, אני מוצא עצמי יושב ומדבר משירה השבוע בסלון, כאילו, אני מזכיר את זה ביוסי, כן, כאילו לא במקרה, כן, אנחנו יושבים מדברים, סיפרתי המון פה על זה שסבתא רותי תמיד אומרת, וסבתא שלי תמיד, מה שהזכרת פה, שהם עבדו קשה, שקל אחרי שקל, כדי לחסוך, כדי, בשביל ההשקעה משמעותית. יוסי היה אומר דבר כזה, אני רוצה שלילדים שלי יהיה דירה, אבל שלא תהיה להם משכנתה. זה החלום שלו. הוא הצליח. מה זה? זבל. מה זה? זבל. כן, אני חושב ש... אז אני אמרתי שעוד את זה. אז באמת, גם על הסיפורים, וגם אנחנו בספרות, החינוך לחיסכון הזה, אני חושב שבגיל קטן אנחנו רואים כמה זה דבר נגד, תחסוך אותו, אני מה לקנות סתם, מה לקנות, מה עושים, לא תחסוך אותו, תחסוך, בשביל שמשהו גדול יותר, משהו שעתידי יותר. זו נקודה שליוותה אותי תמיד בתחום הזה, וגם במיוחד עכשיו שאני מנסה קצת יותר זה. למי אתה מתקשר שאתה רוצה להשקיע? לא, צודו לכסף. כן. מה יהיה לה? עושה בצודו. לא. זהו, מה שהייתי שמח להם שתתייעץ איתו כמה דברים. לא, היה עוזר לך. את הרוח שהוא רצה להנחיל, ואת העקרונות, ואת החינוך, מה שברור לי, שהוא היה מאוד גאה בכם. אין לי שום ספק שהוא הגיע, שהוא זכה, הוא לא זכה, אבל שאתם זכיתם להיות בני אדם כאלה, בדיוק כמו שהוא רצה. בדיוק. אני זוכרת את יכולה לשחק איתכם שחמט. אתה איתך ואחר כך נראה לי יובל גם, לא? יובל זה כמה היה. כן. והוא ממש היה משחק שחמט, כאילו הוא לא היה אצלו, טוב ילד קטן אני אוותר לו, לא היה אצלו לוותר, הוא משחק אז הוא משחק על אמת, אבל הוא היה כל כך גאה שהייתם מנצחים אותו, זו הייתה הגאווה, וואי הוא ניצח אותי בשחמט, זה ממש משחק מול שחקן, לא מול ילד שאתה אומר טוב יאללה נוותר, זוכר? זה זיכרון שלי ממש במשחקי שחמט. חיה רוצה לומר? תודה. תמי. תמי. רוצה לומר לך? אז איך אנחנו מתקבלים אליהם? איך שומעים אותם? תודה רבה. אבל איך אנחנו נשמע אותם? תגידי להם שם. הנה רונן אמר. תודה אריה, תודה רבה. נכון. תמי, את שומעת אותנו? כן. יופי. אז אנחנו עכשיו, רגע, אני אשים פה את המסך שיוכלו לראות אותך. רואים? תסתכלו לפה, תראו. אתם רואים את תמי דוקטור מקורי? שומעים? תגביר שם את ה... אני רק רוצה לציין שהיא הייתה מנהלת המעבדה שאני עבדתי אצלי 8 שנה. היא קיבלה אותי לעבודה. נכון תמי, את קיבלת אותי לעבודה? אמא, אני יכולה... אבל אפשר לנהל יש... אפשר להתחיל? אני לא שומעת אתכם. הנה, היא שומעת. כן. כן, אני יכולה עכשיו לומר כמה מילים? כן, בשמחה, אמא עשתה הקדמה והציגה אותה, אנחנו נשמח שתגידי כמה מילים מהזיכרונות שלך מאבא. אז קודם כל, ערב טוב ושבוע טוב, וזה יום של שמחה ושל עצב, ותמיד אנחנו יודעים ששמחה והעצב
הם תמיד שוזרים את ימינו, ואני רוצה לומר כמה מילים לזכרו של יוסי, זיכרונו לברכה. קודם כל, יוסי היה בן אהוב להוריו, ולעולם לא אשכח את החוויה הנוראה שהוא עבר כשהוריו נפטרו באותו יום. שתי לוויות כל כך קשות ביום אחד, קשה לתאר דבר כזה. אני הכרתי את יוסי כמובן דרך רותי, ויוסי היה בעל למופת, אבא מקסים וסבא מושלם. אני רוצה להקריא שיר שכתבה שלומית כהן אסיף, שנקרא חבר שלם. כל אחד צריך שיהיה לו חבר אחד לפחות. חבר יותר מאח, יותר מאחות. חבר כל הזמן, כל הימים. לא חבר לפעמים. חבר שמקשיב, שיודע לריב. חבר בלי לשקר. חבר שתמיד חוזר. אבל לצערנו יוסי לא חזר. אני רוצה להזכיר לכל מי שהכיר אותו, שהייתה ליוסי נוכחות מאוד מרשימה, לא רק בגלל הממדים שלו. היה לו יתרון בכך שהוא תמיד ידע את מקומו, ואנחנו בהחלט זוכרים, גם בעלי זיכרונו לברכה, שנפטר לפני כמה חודשים, אנחנו זוכרים כמה היינו משתאים כשיוסי היה מופיע בפתח של איזהו בית, היה מעורר כבוד והשתאות. תמיד בחליפה, בנוי לתפארת, עם עיניים חולות בורקות וצחוק נהדר. אני רוצה להגיד שאני כל השנים שהכרתי אותו, מאוד הערכתי את האדם שבו, את המשכיל, את המומחה, את זה שידע שלמרות שהוא גדול, גם בתנ"ך, גם בספרות, גם בתורה, איש הספר ואיש האשכולות, אבל נחן בצניעות בלתי רגילה. תמיד היו לו דברי טעם, והיה תענוג להיות בחברתו. למדנו ממנו הרבה מאוד דברים. הייתה לו גישה לזולת, והוא נהג בדרכי נועם בצורה בלתי רגילה. אני בחרתי עוד שיר להקריא, והפעם באנגלית, שנראה לי שהוא מאוד מתאים לאירוע הזה. Those we love don't go away. They walk beside us every day, unseen, unheard, but always near, still loved, still missed, and very dear. אני רוצה לסיים בשיר שכתב יהודה עמיחי לפני שנים רבות, והוא מתאים מאוד מאוד לאירועים שקורים עכשיו, לימים שלנו, ובהחלט זה יכול לתת לנו אספקלריה למה שקורה. ואני מקריאה את השיר. בימים בהם כל העיתים קורסות, אחת אל תוך רעותה, ואין ברירה אלא לבכות ולצחוק באותן עיניים, לספוד ולרקוד גם יחד, והיסטוריה ארוכה נדחסת אל יום ושעה אחת. נבקש את הכוח להכיל את עוצמת הלבבות המתפקעים, לשמוח עם הזוכים, לחבק בהיום,
לעטוף את המתכנסים בכמיהתם ונפשם נרעדת, לאחוז בתקווה בלי להרפות, ולהותיר מרחב של שקט לזעקה שאין לה קול. ונסיים בתפילה. אנא, תן לנו מקום להישבר בו לרסיסים, ורוח להיבנות שוב מחדש. אני מאחלת לכל המשפחה ימים טובים, הרבה מאוד נחת והרבה כבוד, לרותי, לרונן ולשרון, הרבה אהבה, יהי זכרו של יוסי ברוך, נזכור וננצור אותו בליבנו לעולמי עד. כל הכבוד, תמי, כל הכבוד. כתמיד, את יודעת להגיד את המילה הנכונה במקום הנכון. תודה רבה רבה. תודה לכם. ריגשת אותנו מאוד. מאוד מאוד, מאוד. כמו שאמרתי, היא הייתה מנהלת את המעבדה שאני עבדתי. היא קיבלה אותי לעבודה בשנת 71, כשהייתי בהיריון עם רונן, תחילת ההיריון, ואף אחד לא ידע. אז גם היא לא ידעה. כי אם היו יודעים, לא היו קובעים אותי לעבודה. אז, ומאז אנחנו חברות, ואנחנו אחרי 28 שנה שלי ו30 שלה, אנחנו שתינו יצאנו לפנסיה, כי סגרו את המעבדה, ובשנתיים שהיא הייתה בשבתון בעלה היה פרופסור בטכניון, פלשטיינר, הוא פיזיקאי מאוד מאוד ידוע, והם היו בשבתון, ובזמן שהייתה בשבתון, אני מילאתי את מקומה במעבדה. וזה לא היה פשוט, אבל עשיתי את זה, ולימדה אותי הרבה. כן, והיינו חברות עד היום, חברות מאוד טובות. נפגשות, וזה לא מובן מאליו. 50 שנה, חברות של 50 שנה זה לא הולך ברגע. אבל היא מדהימה, תמיד ידעה לנאום ולהגיד, אין עליה. מאחלים לך הרבה שנים טובות, תמי. תודה רבה לכולכם. שבוע טוב, שבוע טוב. אני סוגרת. תודה רבה רבה. 100%. אולי חיה רוצה לדבר. חיה קטן, דוקטור. חיה קטן שם. לא חיה שנייה. חיה שנייה עם האורחים. לא שומעים, לא שומעים. תעשי לה חזרה, תעשי לה ככה חזרה. והיא עדיין נמצא, צריך לשבת. שיר. רות. הנה חיה. הנה חיה. כן. רציתי להגיד לכם שאני איתכם בלב ובנפש, זוכרת היטב את הסבא, כתבתי לכם את הסבא ואת האבא, מצטערת שלא יכולתי להגיע אליכם ממש, אבל אנחנו יושבים כאן, גם רפי איתי, ומשתתפים איתכם, ושמחתי לראות שאחת הבנות של רונן עם כיסוי ראש, מזל טוב. תודה רבה, תודה. כן. זאת יללה לי. אז באמת, נתראה בשמחות ובשורות טובות, ואני בטוחה שהוא מלמעלה צופה, נהנה ומעריך את מה שיש לו כאן. תודה רבה רבה. נתראה באמת בשמחות, בבריאות, ורק טוב שיהיה. תודה רבה שאת איתנו. היא הייתה אחות של אבא שלי.
היא רופאה גם כן, היא הייתה מנהלת, בקופת חולים, הייתה ראשית. היא הייתה רופאה, דוח לאומי, סליחה. שלא נגיע, שומעים מה קורה? רק טוב. אני מסבירה איזה. עושה לבד, מה קרה עם המשפחה. אני אספר סיפור אחד על זה ביום. כן, יאללה. הסיפור הזה סיפור ההיכרות הראשון, אני הפעם שפגשתי את טעם הגעתי לחיפה, ושרון נורא חשוב לה שיהיה לי, שאני אדבר איתו, כמו שאני אדבר. עכשיו היא הכירה אותי מראש, שהוא היה דבר בתקופה של סין. הוא היה נקרא כסייה, אחרי זה, והאמת היא שאני לא זוכר מה זה היה, אני לא זוכר איזה מקום, אני לא זוכר את הדברים האלה, לא זוכר מי הכינה אותי. נורא חשוב לשרון שאני אדבר איתו על סין וכל פעם משהו, אני מדבר בסין, באתי לבית, יש אלבומים, דברים כאלה, רק אני מכיר לבד, לא נפגש הששון איתם, וישר חושבים בסלון, פותחים לי ספרים על סין, זה גם כזה חשוב שאני זוכר, וזה היה תקופה ארוכה, אני זוכר את סין, זו תקופה מאוד מאוד ארוכה שזה היה, כמו שהיינו באים, היינו כל פעם ראשון לדבר על סין, ואז ככה אני ממש זוכר אותו מאוד אהב. את המפגש שבה אילן כבר לקח קורסים בסין, וקרא את ההיסטוריה, אז אבא יבחן אותו, מה הוא זוכר? היה תקופה, יותר מאוחר, עם אוריה שהייתה משהו בטלוויזיה, וזו הייתה תקופה שאצלנו בבית היה סביב אוריה עם הסיפורים של הטלוויזיה, היה משהו כזה. היה פרסומת אוריה. היה תקופות, היה צעיר, והיה תקופה של אוריה, והיה תקופות ארוכות שזה היה נושא שיחה מרכזיים. לא תקופות, אנחנו מתפרצים של הפרסומות משהו בטלוויזיה, אבל כן. יוסי מאוד אהב טיולים מאוד. כאילו שהוא הרגיש שהזמן שלו קצר, הוא צריך להספיק כמה שיותר. היה מגיע הקיץ, נגמרת שנת הלימודים, הוא כבר היה בסוכנות נסיעות, כבר מגיע הביתה עם חוברות, כבר עושים תוכניות לאן נוסעים. כמה שהיא אומרת לו, יוסי זה יקר, זה לא, לוקח הלוואה, משלם עד שנה הבאה, הכל בסדר, אין לך מה לדאוג. עד שנה הבאה אני גומרת לשלם את זה. וככה נסענו וראינו באמת כל כך הרבה מקומות, והוא היה אומר, טיול מורכב בשלושה שלבים. שלב ראשון, הכנה. קונה את כל הספרים האפשריים על הנושא, על המקום שאנחנו נוסעים, וקורא לא היה בגוגל וזה, היינו צריכים ספרים. קנינו ספרים, קנינו מפות, קנינו הכל. הכנה. שלב שני, נסיעה, אתה נוסע. שלב שני, אתה בא ומספר לכם, זה לא פחות חשוב. אני עוד לא מהאלו שכך זוכרים, אני בדברים האלה מאוד מאוד, לפני תלוי לחול, אנחנו בקושי מארגנים משהו, אנחנו בקושי לא מארגנות במידה אצלו מאוד מסודר, מה הולך להיות, מה זה, כל הדברים האלה, זה ככה ממש מהזיכרון הראשון. כן, אז הזכרתם שאנחנו ברוך השם סודרים פה מעגלים ולא מזמן חגגנו שמחה נוספת במשפחה, וכמובן שברגעים האלה מרגישים כמה שאבא חסר לנו, ברגעים המרגשים, ברגעים המשמחים, אבל אני חושב שהגאווה הכי גדולה שבאמת הוא זכה שממנו תהיה משפחה לתפארת ולתפארת שעושים בדרכו כמו שאמרתי, ועכשיו אני אכבד את הזוג הצעיר שחלק אותנו גם במשהו. מה אתה רוצה? הייתי צפונות עם סבא יוסי. כן. חלמת עליו בלילה. האמת שיש לי משהו קטן ממש, חשבתי עליו היום בקריאה של פרשה,
בפרשה מתואר שמשה מדבר עם פרעה והוא אומר לו שפרעה אומר רק תשאירו פה את הבקר וכולי, ואז משה אומר לו גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות וזבחנו את השם אלוקינו. וכשמי שקורא את זה ברצף זה נראה כמו דו שיח כזה, מישהו קצת כאילו, צריך לומר, קצת כארס כזה, כאילו בא ואומר לו, לא, כשאנחנו נצא, גם אתה תביא לנו את הקורבנות של לצפוח. אז חיפשתי את זה, פירוש כאילו, מה בעצם, מה המשמעות של זה, ולא כזה, כאילו יש כל מיני פירושים, אבל לא משהו שהתחברתי, אבל חשבתי על זה אחר כך, שיש משהו בזה שמתוך הרבה פעמים תיקונים אמיתיים הם נעשים דווקא כשאנחנו מביאים מעלים את הדברים השליליים ומשתמשים בהם כאילו לחיוב, אם זה תכונות שאנחנו מכירים כמו לצורך העניין בשביל להיות גיבור אתה צריך להיות קצת קשה, או בשביל להיות להגביל ולהיות קשוח לפעמים, וזה משהו שבונה דברים טובים, ובכל תיקון גדול לפעמים אנחנו צריכים להשתמש בדברים שליליים להעלות אותם. אז יש בזה משהו שנראה לי גם מסר אלינו, פרעה בעצם, אחר כך, כמו שאומר לו בעצם, אנחנו נעשה את התיקון גם מתוך הדברים השליליים שהם קשורים אליך, כאילו. אז נראה לי, אני מאחל לכולנו שנצליח לעשות תהליכים באמת אמיתיים, עמוקים ותיקונים גדולים, שהם לוקחים את הדברים השליליים ובאמת מעלים אותם ומצליחים להביא אותם לדברים טובים. אני בעצם מתחברת למה שרואי אמר, מתחברת למה שאתה אמרת דווקא בעצם ויוסי. כן. עכשיו שומעים? הנה עכשיו שומעים. זה מה שאני מתחברת למה שרואי אמר, ומה שאמא אמרה, תמיד אמא אומרת שמה שאנחנו חושבות אותו דבר, זה מה שחשבת. אז רואי חיבר אותנו לפרשת השבוע שמדבר הרבה על עצמה שלהם.
עכשיו שוב. זה מתקבל. אני בחיים עכשיו בעולם. שם זה לא. אני חושב שכבר נצטרך לבוא לכנפיים. לא, כי, לא יודע, אין איזה, לא, שומעים, אין איזה, לא יודע, אתה רואה, זה לא עושה, שומעים? זה מסתובב אוטומטית? כן, לא יודע, יש לזה מוזר. מה מסתובב? תגידי, אל תגידי, זה פשוט זז. מה? למה? כן שומעים אותי. אתה יכולה לשתף אותם? הוא משתף. בסדר. יש אותה? כל היום? תראה את השיתוף. לו רק הייתי חליל מעץ פשוט, הייתי יוצא לחלל בשדות. לו רק הייתי כינור עתיק יומים, הייתי זוכר נעימות לבים. הייתי מוצא בי מנגינות ומשמח לבבות, הייתי יודע את ניגון הנשמות. הייתי מוצא בי מנגינות ומשמח לבבות, הייתי יודע את ניגון הנשמות. לו רק הייתי צלול, שופר חלול, אז בלי לחסום, בלי לחשוב, בלי גבול. לו רק הייתי צינור שטוף באור, הייתי מלחין את הדרך לחזור. הייתי מוצא בי מנגינות ומשמח לבבות, הייתי יודע את ניגון הנשמות. הייתי מוצא בי מנגינות ומשמח לבבות, הייתי יודע את ניגון הנשמות. אבל אני פסנתרן מורכב, המלחין את שגיאותיו. לו רק יכולתי ומצאתי בי את התו. נשמה גלי לי איך עשיני כלי לשליחותך. לו רק יכולתי ושמעתי את קולך, אז הייתי מוצא בי מנגינות ומשמח לבבות, הייתי יודע את ניגון הנשמות. אז הייתי מוצא בי מנגינות ומשמח לבבות, הייתי יודע את ניגון הנשמות. ניגון הנשמות, ניגון חיי.